ובעזרת השם יתברך, אני רוצה היום לדבר על אחד הסרטונים שהופצו מתוך מצלמה של מחבל, מצלמת גוף של מחבל. הם עם אחשימה מצלמים את עצמם כדי לבוא ולהראות כמה הם מוכנים לבוא ולמסור נפשם על הטיפשות שלהם ועל תאוות הרצח שלהם, על השילוב של הנאציזם עם הברבריות שלהם. ופרסמו את הסרטון הזה, שבעצם רואים איך מחבלים עם אח שימם זוחלים על ארבע עם RPG, עם נשקים, מתמקמים, תופסים עמדה כדי לבוא לראות על חיילי צהל. וברוך השם, מן השמיים נלחמו הכוכבים במסילותם. זאת אומרת, ידעו, מן השמיים באו וכיוונו איפה לבוא לכוון את הטיל שישר פגע בבית, וברוך השם, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. זאת אומרת, אלו שהפגיזו אפילו לא ידעו שמתחת התקרה והקירות יש שם מחבלים, וברוך השם חיסלו אותם. אנחנו גם שומעים כל הזמן משדה הקרב שברוך השם חיילי צהל לאט לאט כובשים עוד מקום ועוד דבר ועוד עניין, ברוך השם, אבל זה לא מספיק. בשביל ניצחון מוחלט זה בוודאי לא מספיק. כל חייל שחוזר משדה הקרב רואה את זה ואומר את זה, לא להיכנע. הם ראו את האכזריות שלהם בעיניים, ולכן אנחנו צריכים להוסיף להם עוד זכויות. תבינו מה קורה לאותם המחבלים הארורים הללו, שרואים שהם כבר מוקפים בחיילים. הם יודעים שאם הם יבואו וירימו ידיים, ייכנעו, שימו אותם בבית כלא הישראלי וינצלו בחיים. חבל שזה ככה, אבל הם יודעים את זה. אבל משום מה הם באים ומוכנים לבוא ולהילחם הטיפת הדם האחרונה, בשביל מה? בשביל מי? בשביל שהמנהיגים שלהם יבואו וימשיכו לקנות זהב לנשים שלהם, יעשו את התאוות שלהם, בשביל שהמנהיגים שלהם, שבכלל העם שלהם לא מעניין אותם, ימשיכו הלאה לבוא ולרבוץ בנאות דשא, בכל מיני מלונות, בקטר. אבל זה האמונה שלהם, זה הטיפשות שלהם. אפילו שמתים. ולתופעה הזאת של השנאה הנוראה הזאת, של עם שרוצה לבוא ולהרוג את העם השני גם במחיר שהוא מת, אנחנו רואים את זה בספר דברים, פרק א', פסוק מ' ד'. לפני כן נבוא נאמר איזו הקדמה. אחרי שעם ישראל יצאו ממצרים, שלחו מרגלים. המרגלים באו ורגלו בארץ, בארץ ישראל, 40 יום. וכיוון שהם הוציאו את דיבת הארץ רעה, אז נגזר עליהם 40 שנה במדבר. עם ישראל רצו לבוא ולתקן את זה. חלק מעם ישראל החליטו לעלות בכל מחיר. הקדוש ברוך הוא אמר להם, לא, אל תעלו, השם לא איתכם. אמרו, אנחנו עולים, לא אכפת לנו. באו ועלו, והשם מרחם נגפו לפני אויביהם. שם מסופר בספר דברים, שימו לב, שמעו מה כתוב. ויצא האמורי היושב בהר ההוא לקראתכם, וירדפו אתכם. כאשר תעשנה הדבורים, ויקטו אתכם בשעיר עד חורמה. באו ויקו אתכם האמורים, באו וזה ו... היכו. מה זה הדוגמה הזאת כאשר תעשנה הדבורים? הם היכו אותנו כמו דבורים? המפרשים מביאים הרבה פירושים. חלק מהמפרשים אומרים שלא היו צריכים אפילו חרב וחנית, אלא הם יצאו עם צעקות גדולות, כמו הזמזום של הדבורים שהוא כבר מפחיד ואנשים בורחים. אבל רש"י אומר פירוש מפלי. שימו לב. תחשבו אתם לבד, האם זה מזכיר לכם את המציאות של היום. אומר רש"י, כאשר תעשנה הדבורים, מה הדבורה הזאת, כשהיא מכה את האדם מיד מתה, אם היא מכניסה את העוקץ באדם, יקרעים לה חלקים מהגוף שלה,
ולכן אם יד מתה אפיהם, כשהיו נוגעים בכם יד מתים. זאת אומרת, איך שמורי היה בא ונוגע ביהודי, בשביל להרוג אותו, היה מת. אבל הם הצליחו להרוג, באופן מסוים, הצטרפו אליהם המלאכים, ועוד, שבזה במפרשים. את כל ה... יש אומרים שלא הצליחו להרוג אותם, רק היכו בהם, אבל לא משנה, מכל מקום, אנחנו רואים שאותם האמורים שיוצאים למלחמה, להרוג יהודים. הם רואים שהראשון, איכשהו נוגע ביהודי, מת. השלישי מת. החמישי מת. השמיני מת. ה-15, ה-20, ה-50 מת. ה-100 מת. האדם ה-100 שנוגע ביהודי מת. ככה השם שומר עליהם. למה אתם ממשיכים? אתם יודעים למה? שנאת הרע לטוב. שנאת התאומה לטהרה. זה השנאה. לא יכולים לבוא ולהשתלט על עצמם ברמה מסוימת, שברגע שהם רואים את עם ישראל, זהו. מוכנים לבוא ולמסור את נפשם בשביל שעם ישראל לא יהיו. זה בעצם מה שהיה, מי שזוכר את פרסמה הצוואה של היטלר, יימח שמו וזכרו, שבעצם כתב, אפילו אם תחרב גרמניה, שמעתם? תשמעו, העיקר לא להשאיר זכר מהעם היהודי. זה העיקר, וזה התכלית של אותו שונא, ואז אחר כך ירה בעצמו, והתאבד. זאת אומרת, השנאה של הרע לטוב, השנאה של האכזריות לרחמנות, של אותם הרעים והחטאים כנגד עם ישראל, יהיה נסופית גם במחיר של החיים. הרי כוח החיים הוא הכוח הגדול בעולם. פתאום אנחנו רואים שכוח השנאה שלהם יותר גדול מכוח החיים שלהם. ובאמת, ברגע שהאויבים יאהבו יותר את החיים שלהם ממה שהם שונאים אותנו, יהיה שלום על ישראל. אבל זה לא ככה. ביהי רצון שכל מי שבעזרת השם, בשדה המערכה יחזור לביתו לשלום, בבריאות איתנה, ברוחניות, בגשמיות, הכי חשוב וחזרה בתשובה, אמן כן יהי רצון, בזכות השיעור תורה הזה, בזכות החנוכה, שכל משאלות לבכם יתקיימו לטובה ובברכה, אמן כן יהי רצון. אדם שהוא חצי ערבי, חצי יהודי, מה הוא נחשב? אם האם היהודיה הוא יהודי. בסדר, ברוכים תהיו להשם, שיהיה לכולם חנוכה שמח, מי שירצה לשאול שאלות, שישאל בפרטי, וקבלות, שבת, מצוות, טהרת משפחה, כשרות, ציצית, תפילין, שלחו בפרטי, נברך אתכם, שיהיה לכם בשורות טובות, כל טוב. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכרו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.